טוב, אז אני אומר, וקודם כל תודה לגד וטרסו ודורון שנתנו לי את ההזדמנות לראות את נסים בגובה עיניים וגם לדבר פה. אני רוצה לקחת אתכם למסע קסום בזמן לפיסת היסטוריה. אני סיימתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת תל אביב, משלב שני תחומים שאני מאוד אוהב, כדורגל והיסטוריה. בחנתי את יחסי יהודים ערבים בתקופת המנדט דרך כדורגל. ובמהלך כל המסע הזה נתקלתי במשהו מעניין. אני רוצה להתחיל לדבר, לספר לכם סיפור על סבא שלי. סבא שלי ואני היינו מאוד קרובים, ולפני 5 שנים שהתחלתי את הדוקטורט, באתי אליו וסיפרתי לו שאני הולך לדוקטורט. והחלום שלו, כשהוא היה צעיר, היה להיות מזרחן. מכל מיני סיבות זה לא הסתייע, אבל זה היה סגירת מעגל, והוא מאוד מאוד התרגש ושמח. הלכנו שמחים וטובי לב הביתה, ואז כעבור כמה שבועות חזרתי אליו והוא אמר, תקשיב, אני קצת מוטרד. א', מאיפה יהיה לך חומר לדוקטורט כזה? מאיפה תשיג חומר? אני מאוד מאוד מוטרד. הוא היה יקב וזה לא היה פשוט. דבר שני, הוא אמר, מה לעזאזל כדורגל? יש לך ראש על הכתפיים, זה בכלל לא חשוב הנושא הזה. כלומר, יש דברים כל כך הרבה חשובים ורציניים. כעבור 50 שנה הוא נפטר, והלכתי לפשפש בארכיון שלו, כי כמו כל יקב טוב, יש לו ארכיון מפואר. ולמרות שהוא בכלל לא היה אוהד כדורגל, מצאתי את הדבר הזה. אלבום שנקרא משמר וספורט, שנשמר בדיוק כפי שהוא היה ב-1939 כשהוא יצא, עם כל המדבקות בפנים. תתחילו לראות פה ברקע קצת מהקסם הזה. אלבום שכשמו כן, הוא החצי הראשון הוא משמר, כלומר כל מיני תמונות על אנשים מההגנה, פזצת אותה שלילה, אימונים עם נשק, אימונים בלי נשק. והחצי השני זה ספורט. ספורט יש כל מיני ענפים, אתלטיקה קלה, אתלטיקה כבדה, כדורגל, כדוריד, ספורט, מים. ויש שם הסברים, כל מיני הסברים על הענפים האלה, על ההיסטוריה שלהם, על איך לקיים אורח חיים בריא. האבסורד הוא שבשביל לקנות את המדבקות האלה, היה צריך לקנות בסיטונאות סיגריות. כי מי שהוציא את זה לחברת דובק, חברת הסיגריות דובק, היית צריך לקנות הרבה ולהשלים את המדבקות. אתם רואים פה את התמונות, יש כאן שילוב, יש משחק ראש מרשים מאוד בתקופת המנדט, כמו שניתן לראות. משחקים נגד רומנים היו גם לפני 90 שנה, אז ניצחנו, לא כמו עכשיו. וזהו, ככה בעצם נסגר המעגל שסבא שלי לא זכה לראות את זה, אבל הוא עזר לי מאוד לדוקטורט, והיו לנו פה כמה מעגלים שהולכים להסתגר. טוב, בשביל קצת רקע, משמר וספורט, או בשם אחר כדורגל ואלימות, אלימות וכדורגל, אני לא אתן לך פה את כל ההיסטוריה של הכדורגל של המנדט, אין לי זמן לזה, אבל אני אגע בפן קטן של כדורגל ואלימות, שפעם, לא כמו שאתם חושבים, אלימות במגרש, פעם באמת היה קשר בין שחקנים שגם היו אנשי צבא. הדוגמה הראשונה שאתם רואים כאן, זה נבחרת גדוד 40 של קלעי המלך, הגדודים העבריים בצבא הבריטי, תמונה מ-1919-1920, וזו בעצם נבחרת ששיחקו באנשי מכבי. תדמיינו לכם היום שאלי רנטר ואיתי שכטר ושרן יני, דור מיכל, לא נראה לי היו מקבלים, היו הולכים ומשחקים בנבחרת צבאית, כאילו out of the blue, הם שיחקו נגד בריטים, הם ניצחו. אני התמקדתי בשחקן הזה בשימון נקוין, שהפסון שלו קצת הזכיר לי מישהו מתקופתנו, נראה לי הוא גם ממוצא פולני, אבל אני לא חותם על זה. ונעבור לסיפור הבא שקרה כעבור שנה, ב-1921. יש בחור בשם אבשלום גיסין בפתח תקווה, במושבה. ואבשלום גיסין הוא ממשפחה מוכרת ובתיקה בפתח תקווה, והוא גם הקפטן של מכבי פתח תקווה, הוא מגן, אז העמדות היו קצת שונות מהיום, אבל הוא היה מגן, שחקן מאוד בולט, הקפטן, הלב של המועדון. והוא גם ידע לאחוז בנשק ב-1921 מהוראות תרפ"א, הייתה מתקפה על פתח תקווה, הוא היה סגן מפקד ההגנה במושבה. ונהרג, ההתקפה הייתה של שבט אבו קישק. אחרי שהוא נפל, המועדון נקרא על שמו, עד עכשיו, זה לא מכבי לוזון, זה היה סמל של הקבוצה, מכבי אבשלום פתח תקווה. סגירת המעגל כאן הוא כמובן, כמו שזכור לכולנו, מורד אבו קישק האגדי משנות ה-90, היה אחד השחקנים הטובים מכבי פתח תקווה, בעשור ההוא מאותו שבט. אני מתקדם הלאה בהיסטוריה המאוד יפה של האלימות פה בארץ הזאת. מצד ימין למטה אתם רואים שוטר ירושלמי בשם נחום נורקה יודילביץ', סגן מנצח התזמורת של המשטרה אפילו, בחור רב פעלים ואיש אשכולות.
התמונה קצת גרפית ולא נעימה, היא צולמה אחרי שהוא נהרג בקרב בבית בגן, איפה שהיום מתחם האימונים של קבוצה אחרת שלא נזכיר את שמה. סתם. נדבר על ביתר אחרת עוד מעט, האמיתי. זה נחום יודילביץ', ובנוסף לכל זה, הוא היה שחקן של מכבי חשמונה ירושלים. פעם בירושלים הייתה רק מכבי, זאת הייתה הקבוצה, והוא היה כוכב שלה, אז המוות שלו הכה בהלם את העיר בזמנו. ועכשיו אני רוצה לעבור לבחור שם למעלה, שמסומן באדום, שהוא קצת יותר קרוב למה שאני לובש. קוראים לו שמחה חינקיס. הוא מצולם כאן, זה קבוצה של הפועל, זה צילום של הפועל תל אביב מ-1928, מחזיקת הגביע של ארץ ישראל. ביחד עם מכבי חשמונה, היה שם איזה שירקס וכל מיני דברים. חילקו את הגביע בין שני המועדונים. חינקיס שחקן מצוין, הדיי ג'וב שלו היה שוטר, הוא היה שוטר תנועה, סיים ב-4, הלך להתאמן. בהסכם שלו עם המשטרה, שהוא ישחק בקבוצה של המשטרה. בדיוק לפני 90 שנה, פחות שבוע, התחילו מאורעות תרפ"ט, 1929, וחינקיס עמד כאן ממש בהרצל פינת העלייה, בעמדה שלו. היו יהודים שהיו נצורים באבו כביר, במפעל ספיר. אנשי הגנה הלכו לחלץ אותם, נהרגו, חינקיס ראה את זה מול העיניים שלו, לקח את זה קשה ויצא למסע נקם אישי ורצח חמישה בני משפחה, משפחת אהון ביפו. הוא נדון, הוא נלכד ונדון למוות, העונש הומתק. בסוף הוא שוחרר אחרי זמן קצר, ואנחנו נגיע למתי שהוא שוחרר עוד כמה דקות. ונתקדם, אני פוסח עכשיו, הולך כמעט עשור קדימה. 1929, הרגע מאוד מכונן כאן בכלל בארץ. 36, המצב מורה, יש מרד ערבי נגד הבריטים, הרבה הרוגים ערבים, בריטים, יהודים. הרבה ספורטאים מכל הצדדים קשורים ממש יד ביד עם מה שקורה בשדות הקרב. וכשנגמר הדבר הזה ב-1939, אז מבינים שאפשר אולי גם לעשות כסף. ופה אנחנו מגיעים לאלבום שלנו. אני פותח לעיתון דבר ב-3 במרץ 1939 עם הקפה של הבוקר, ורואה את המודעה הזאת. השפה, אתם יכולים לזהות אותה, ממש אותו דבר כמו הפושים של וואן או ספורט 5. נקריא קצת בשביל התחושה. החלק השני של האוסף מכיל יותר מ-100 תמונות משוכללות וסוקר את היקף החיים הספורטיביים בארץ ישראל, כולל ידיעות על כל האגודות וענפי הספורט. אתלטיקה קלה, התאגרפות, כדורגל, שחייה, טניס, הוקי וכדוריד. תמונות מכינוסים חשובים, התחרויות, הצגות של סוגי ספורט שונים, המשקפות בצורה מקיפה את התנועה הספורטיבית של ארצנו, וכן מתוארים הרבנאים, שזה האלופים, והספורטאים המובהקים של ארצנו, תולדות התפתחותם הספורטיבית ופסגות הישגיהם. ממש כמו צפו בחברה של רונלדו עושה ככה ותכה. יאללה, לאלבום. אתם יכולים לראות איך התמונות נשמרו בצורה מדהימה. אני רוצה לפתוח עם הבן אדם שקרוב לליבי, נתן פנץ. נתן פנץ היה כוכב, כוכב כדורגל, אחד הראשונים שהיו פה במקום הזה. הוא נולד ב-1917 ברוסיה, המשפחה שלו עלתה לארץ, הוא גר בתל אביב. שיחק בקבוצות הצעירות של מכבי, בגיל 17 כבר עלה לבוגרים, בגיל 18 נהיה הקפטן, נסע ב-1936 למסע של מכבי בארצות הברית, תעמולה ציונית, הצלחה גדולה. ב-38 היה שחקן מרכזי מאוד במוקדמות המונדיאל נגד יוון, הפסדים כמובן, אבל הוא היה טוב, הוא היה משחק הירואי שלו בפיראוס. שתבינו קצת, קבלו תחושה עם משהו מתל אביב של פעם, אנחנו רואים פה את ציטוט למטה של יורם קניוק מ-91, שמדבר על, בזיכרון ילדותי, פנץ הוא אדם, הוא מושג, אפילו לא ידעתי שיש לו שם פרטי, גם לא היה חשוב. פנץ הוא תופעה שלא היה טעם לדוש בה, היא נשארה גבישית, רגע מואר באפלה. פנץ עשה מהלך אמיץ ועבר לביתר תל אביב, שהייתה הביתר של תקופת המנדט, קבוצה אדירה, הוא העלה אותה מהליגה השנייה לליגה הראשונה, זכה בגביעים, זכה בתארים, היה כוכב גדול. בשנת 47, כבר בן 30, קצת דואך, הוא רצה לעזוב את ביתר. למה? כי השלטונות הבריטים רדפו את ביתר, הוא שכחתי לציין שהוא היה רוויזיוניסט, יש התנועה הרוויזיוניסטית. ביתר הולצה לשנות את שמה לנורדיה, כי השם ביתר לא היה חוקי. אני ממש דורך פה היום על יבלות, וואי וואי. עבר, אמר, לא רוצה את ההתרפסות עוד לפני הבריטים, אני עובר חזרה למכבי תל אביב, חוזר הביתה. ב-47 חזר למכבי, זכה לעדנה מחודשת, כבר מלחמת 48, הוא שיחק שם. הוא טיפח חלוץ צעיר שהיה לידו, שיה גלאזר קראו לו, הלך לעולמו בשנה שעברה.
וב-48, בזמן המלחמה, ב-17 באפריל, אומרים שתמיד בתל אביב, בזמן שיש מלחמה, אז שותים קפה והולכים להצגות, אז בזמן 48, בזמן המלחמה, 4,000 איש באו לראות הדרבי התל אביבי באצטדיון המכבייה, איפה שהיום נמל תל אביב. פאנץ כבש שער במשחק הזה, בסוף נגמר 1-1, המשחק לא התעלה לרמה גבוהה מדי. כעבור 11 יום, פאנץ בשורות העצם היה חייל פשוט, ובקרב עם הצבא הבריטי הוא נהרג בסמטאות מנשיה, גם לא רחוק מפה. וככה נגמר הסיפור הטרגי הזה, אחרי זה מונצח בכל מיני דרכים. ומה שיותר מדהים, רק מהסיפור הזה בפני עצמו הוא יוצא דופן, אני מצאתי סיפור מקביל בדיוק אותו דבר ביפו. בחור בשם זקי אלדירה לי, שחקן, הוא נולד בשנה שפאנץ נולד, עבר את אותו מסלול, היה כמוהו עיתונאי ומרכזי באיש התנועה הלאומית, ונהרג כמה מאות מטרים ממנו בסריה ביפו כמה חודשים קודם לכן. אם זה העצר היו עושים את הפעולה, אז בכלל, אבל זה היה לחי, אז זה לא פאנץ היה. סיפור טרגי, ובסוף הפסל של פאנץ נמצא ברחוב פאנץ ביפו, לא רחוק מרחוב יפת, ולא רחוק ממה שהיה רחוב הדירה לי לפני 48. אז בואו נראה סרטון. מכבי תל אביב, היו הרבה קשרים עם מדינות שכנות, עם לבנון, בעיקר מצרים, שהייתה המדינה הספורטיבית המפותחת ביותר, וזה מכבי תל אביב הוזמנה לביירות למשחק נגד רנסנס, על ידי ראש ממשלת ביירות, מועדון רנסנס, חזרה משם מבסוטה, המשחק נגמר ב-2-2, אבל הם קיבלו את הגביע כי הזמינו אותם בשביל הכיבודים, לא בשביל הארץ. הגביע הזה נראה כמו משהו ששדדו אותו מאיזה אתר ארכיאולוגי, לא כמו גביע שאנחנו מכירים היום. אתם יכולים לדמיין, לא יודע, מישהו מניף אותו, זה קצת קינקי. זה הכיתוב, ממשלת לבנון, משחק כדורגל, יוני 35, מכבי נגד רנסנס. אבל פעם היה דרבי גדול והפועל הייתה יותר גדולה בתקופת המנדט ממכבי, עם כל הכבוד. מכבי יש 22 אליפויות ולא 23 אליפויות, אבל זה להרצאה אחרת. הקפטנים פה, זלמן פרידמן מימין, ג'מפה, שאני שוקל לכתוב, אם אני פעם אכתוב ספר על הפועל, זה יהיה מג'מפה לג'מבה ג'מבה. כוכב ענק, הוא לוחץ יד למשה ג'רי בית הלוי, שחקן, מאמן, גם אגדי של מכבי, של נבחרת ישראל. ולבית הלוי הוא בא ממשפחה ספורטיבית, ותראו לו שני אחים, אברהם ונחום. נחום היה חצי עסקן, שופט, עיתונאי, היסטוריון. אברהם בית הלוי היה שחקן בהפועל. וב-39, קצת אחרי שהתמונה הזאת צולמה, ודווקא כשפאנץ עשה את הדרך ממכבי לביתר, אברהם בית הלוי שמע שיש מסע לאוסטרליה, הוא אמר יאללה, אני תופס טרמפ, נסע עם מכבי תל אביב לאוסטרליה. מסע די ביזיוני, הפסידו שם כל מיני קבוצות מוזרות בערים נשכחות. ושלושה שחקנים מכבי נשארו שם, אברהם בית הלוי, מנחם מרימוביץ', אח של יוסל מרימוביץ', ועוד אחד, מנחם מרימוביץ' ואברהם בית הלוי גויסו לצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה ונהרגו בפפואה ניו גיני ב-44-45. אני מציע שאני מדבר פה רק על מקרים של מוות, זה המשמר בספורט, זה האלבום שמצאתי. וזהו, הדבר האחרון הוא, כשבאתי לדבר פה, אז החבר'ה של כדורגל שפע אמרו לי שאני צריך לעמוד בסטנדרטים מקצועיים מאוד גבוהים, ושיש איזה קו שאני צריך להתיישר לפיו, ולכן אני מבקש לעשות את זה עכשיו. כדורגל מנדטורי, הערות. כדורגל, כמו שאנחנו רואים, זה ממש לא אומר ספורטאי מצטיין, פטור ספורטאי מצטיין, אלא ההפך היה נכון, שדורגל לא המקצועני, אז התגייסו. להתמצע בספורט זה כנראה אומר לקנות סיגרות בסיטונאות, זה כמו חנן אל מקייס על הקווים בליגה ג' והנקודה האחרונה זה החולצה, אם טעיתם, חולצה של רונן חרזי שנרכשה במשחק הדאבל בשנת 2000, והדבר הכי שיותר טיפשי מלקנות אותה באותו מעמד זה ללבוש אותה אחרי 20 שנה. תודה.